שלום, בוקר טוב, ברוכים הבאים, ברוכים השבים. אנחנו מתחילים את השיעור השני שלנו, את המפגש השני בסדרה "אכן אתה אל מסתתר", פיוט בעיטות פורענות. היום אנחנו נגיע לפיוטים שאפשר למקם אותם ‫בנקודת ציון היסטורית מסוימת. ‫זה מתחבר לשאלות שעלו בסוף המפגש שעבר. ‫נדון גם ב, ב, בסוגיה הכללית ‫של באיזה אופן פיוטים מתכתבים עם, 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 ‫עם הקשרים של מציאות היסטורית ‫ספציפית יותר או ספציפית פחות. ‫אבל אני רוצה בפתיחה לרענן את זיכרוננו במהלך שעשינו בשיעור שעבר, ‫אתמול, בסך הכול, התמקדנו לצד הפיוטים שדיברנו עליהם, דיברנו על המקרא וניסינו לחדד, גם בסיוע האדיב של יחזקאל קויפמן בדברים שכתב בתולדות האמונה הישראלית, ניסינו למקד את מבטנו בשאלה שמעניינת אותנו בסדרה הזאת, שהיא השאלה שהיא הנקודות, מצבים מציאויות, שבהן, נקרא לזה, אושיות של האמונה, של היחס הבסיסי לאל בתמונת העולם הדתית, המקראית, משהו שם מתערער לנוכח איזשהו משבר במציאות. והדברים האלה בהחלט, כפי שאמרנו אתמול, מתכתבים גם עם תחושות וחוויות שרבים מאיתנו, אם לא כולנו, חווים בימים האלה. אז בואו נזכיר באמת לעצמנו. אני בהזדמנות זאת רוצה גם לומר שאני אתייחס לכמה פסוקים מפרק אחד מתוך ספר מקראי שהזכרתי אותו בשיעור שעבר, ספר מרכזי לדיון שלנו, מגילת איכה, מגילת החורבן. אז למי שיש איזה ספר תנ״ך בהישג יד ורוצה ליטול אותו ולפתוח בפרק ג', תכף נגיע לשם. אז אני כבר ככה אומר את זה. מראש, אבל בואו באמת נזכיר לעצמנו אה, אה, את עיקרי המהלך של אתמול ואולי נחדד קצת את הדברים. דיברנו על המושג הזה שנקרא תורת הגמול, כן? איזושהי תפיסת יסוד מובנית <coughs> בתמונת העולם הדתית שעולה במקרא. תפיסה שאפשר לגלם אותה, אתם יודעים, בצירופים שמאוד שגורים על לשוננו, כמו לדוגמה חטא ועונשו, כן? הסבר מסוים של חוויות של סבל, של מצוקה, שאנחנו מגלים בעולם, או הייתי אומר ההסבר שהוא כמעט בבחינת ברירת המחדל, המתבקשת בהקשר של החשיבה הדתית הזאת, הוא, הוא שמדובר בעונש שבא על חטא. ‫חטא של מי, חטא של האבות, ‫חטא של האדם עצמו, איזה סוג של חטא, מהו המכניזם שמביא לעונש, ‫אלה הכל שאלות משניות, אבל העיקרון הבסיסי הוא מצוקה במציאות נגזרת מאיזשהו חטא שקדם לה, שגרם לה. כן, אני יכול לצטט כאן ‫ארבע מילים שבוודאי רבים מכם מכירים אותן, כן, מלשון התפילה, כן? ומפני חטאינו גלינו מארצנו. הגלות, האסון הזה של הגלות, מפני חטאינו. הזכרנו בשיעור שעבר את פרשת והיה עם שמוע, דברים י"א, כן? עם שמוע תשמעו ונתתי גשמכם, אם לא, כן? הבצורת, כן, גם בעולם של המקרא, גם לאחר מכן, כן, בספרות חז"ל, מסכת תענית וכן הלאה, זה הדוגמה האולטימטיבית למצוקה אה, טבעית, שאולי עוד קשה מאוד, במיוחד באזורנו. והנטייה הבסיסית היא לראות בה איזשהו ביטוי לחטא וכשהיא מופיעה צריך לעשות תשובה, צריך לתקן את החטא כדי לשנות את המציאות. אנחנו מתמקדים כאן במצבים משבריים, מצבים שבהם הסבל הזה שנחווה במציאות הוא כל כך חמור, כל כך חריף, כל כך גורף, בכל, מיני, בכל פרמטר שלא, שלא נגדיר את זה. עד שהוא נעשה בלתי נסבל, עד שהשילוב שלו ב ב ב בדפוס הזה, בקונספציה הזאת, אם תרצו, של כן, זה עונש על איזשהו חטא, פשוט משהו שם לא עובד. התחושה היא ש ש ש שמשהו שם מתערער. אם נחדד את הדברים ‫ברמת הפשטה מסוימת, ננסה לחשוב על אופנים או על... כן, אנחנו לא עוסקים כאן בפילוסופיה של ימי הביניים, אבל בכל זאת אפשר לחלץ מן המבע המקראי או השירי איזה שהם מושגים, איזה שהם תובנות. אז בוודאי אנחנו מתארים את האל, אה, צריך להגיד קודם כל, אבל זה לאו לא דווקא בסדר הדברים הזה. אנחנו, אנחנו נתחיל מזה שהאל הוא טוב, כן? ציטטתי את הפסוק מטהילים קמ"ה, טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו, טובו של האל. ‫ברחמיו על הבריות, כן? מצד שני, האל מתואר ככל יכול, והפסוקים שמתארים את זה רבים, כן? מי יעשה כמעשיך וכגבורתך, כוחו, וגבורתו מלא עולם וכן הלאה. וכמובן האל פועל במציאות, נוכח במציאות, משגיח על המציאות. אז אם אנחנו לוקחים, כן, נושאים בתודעתנו את שלושת התארים הללו, את שלושת האפיונים הללו של האל, ומצד שני עומדים לנוכח מציאות בלתי נסבלת, מציאות של סבל בלתי ניתן להכלה, משהו פה נשבר. איך אפשר לתאר, לתאר את האל גם כטוב, גם ככל יכול וגם כנוכח, כשאנחנו עומדים במציאות שכולה מדממת, שכולה, שכולה כן, זוועה שמרעישה את, את כל נימי נפשנו. אנחנו כאילו צריכים לוותר כאן על משהו. על מה נוותר? האם נוותר על זה שהאל הוא טוב? אולי הוא, לא, אולי הוא בנקודה מסוימת הוא לא ממש טוב? אם הוא אחראי לכך שדברים כאלה נעשים? או אולי גם כן דבר שהוא לא פשוט בכלל, נגיד שהוא לא כל יכול? כלומר, הוא לא אחראי לדברים האלה? באיזשהו אופן, הנקודה השלישית של המשולש הזה שניסיתי לצייר, היא... הנוכחות של האל היא משתקפת במושג הזה של הסתר הפנים. כן, האל הוא טוב, והאל הוא כל יכול, אבל במצבים מסוימים הוא כאילו נעדר, הוא כאילו איננו נוכח. הבעיה שגם זה לא פותר, אם הוא איננו נוכח, האם זה, אין זה, הרי זה בעצם בחירה שלו. כלומר, עצם ההסתלקות שלו מן הנוכחות, גם היא, גם היא איזה דבר שאי אפשר לראות בו. אי אפשר שלא לראות בו משהו שהוא, כן, אחראי לו. אלה שאלות נוקבות מאוד, כפי שציטטתי את קויפמן שאומר שהאדם המקראי, המשורר המקראי, נצלה על הגחלים של הפרובלמטיקה הזאת. ועכשיו אני רוצה באמת לצטט, לא להכנס את זה למצגת. לצטט כמה פסוקים בודדים מפרק ג' במגילת תיכה, שאילו היה לנו זמן היינו מקדישים לו שיעור שלם או שניים, באמת יש שם גילום כל כך חריף, כל כך עז אה, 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 מבא וכל כל כך, כל כך גם דינמי של המצוקה הזאת אל מול הסבל הבלתי נסבל, כן אם תרצו, כשהדובר שם משנה אפילו עמדות, מתלבט כביכול תוך כדי, כדי השיח שבו הוא משתף אותנו בגוף ראשון יחיד. שאולי מייצג את היחיד, אולי את ירמיהו היו שפרשו, אולי את העם כולו. אנחנו לא, לא נקרב את כל הפרק, אבל אני רוצה לצטט כמה פסוקים שאחד מהם יוביל אותנו לפיוט הבא. אז דיברנו, אם ככה, כן, על המתח שבין התפיסה של האל כטוב, ככל יכול וכנוכח, לנוכח מציאות של סבל משברי מזעזע, כן? מה דעתכם על הפסוקים הבאים, ‫כגון, כן, פרק ג' במגילת איכה, פסוק י', אומר הדובר כך, דוב אורב הוא לי, ברור שהוא מדבר על האל, דוב אורב הוא לי, ארי במסתרים, במסתרים, כן? דרכי סורר ויפשכני, סמני שומם, דרך קשתו, שימו לב, דרך קשתו, ויציבני כמטרה לחץ. האם זה האל שנאמר עליו טוב, אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו, ואני שואל? זה, זה, יש כאן מתח בין הדברים, נכון? האל מתואר כאן כמי שהוא עצמו מחולל את הסבל, הוא עצמו גורם ל, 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 להתעללות האיומה הזאת שהדובר אה, אה, מדווח עליה. יש פה כאן מורכבות מסוימת, כן? כלומר, התיאור הזה הוא באמת תיאור קיצוני, אגב, לא, יש, יש לזה מקבילות גם במקומות אחרים. ואם אנחנו נדלג כמה פסוקים, שימו לב לאמירה הכל כך צלולה שמתייחסת פה כן למושג הזה של תורת הגמול, כן? אפשר להגיד, בסדר, אתה סובל והכל, אבל חטא ועונשו, נכון? שימו לב מה אומר כאן הדובר, כן? נחנו, פשענו ומרינו, נכון, יש חטאים, כן? נזכר במגילת קהלת שם כתוב שאין אדם... אין צדיק אשר בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, כן, אנחנו פשענו מרינו, אבל, אני מוסיף את המילה אבל, אתה לא סלחת. כלומר, יכול להיות שיש גם אחריות אנושית, אבל איפה הסליחה של האל? איפה החסד של האל? השאלה הזאת מסתתרת מבין מילות הפסוק. ושימו לב למה שנאמר בהמשך. סקות באף ותרדפנו, הרגת ולא חמלת. סקות בענן לך מעבור תפילה. כן, הפרק כתוב בצורה של אקרוסטיכון אלפביתי וכל עוד חוזרת שלוש פעמים, פה הוא חוזר על אותה מילה פעמיים, שמתחילה בעוד ס': "סקוטה, סקוטה באף, סקוטה בענן מעבור תפילה". האל, כאן אנחנו בעצם עומדים מול מושג אסתר הפנים. האל אכן איננו, איננו נוכח כאילו במציאות. בוא נגיד שהוא לא זה שמציב, אה, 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 יורה את החיצים, הוא לא אדוב העורב, יש אויבים שעושים את הדבר הזה. אבל הוא כאילו שם איזה מסך, איזה הפרדה. הוא נעדר מלהיות, מה שאנחנו <laughs> קוראים בלעז agent, מלהיות סוכן פעיל בעיצוב המציאות ומאפשר לכל הכוחות, כוחות הרוע, אה, אה, לעשות במציאות כבשלהם. כש, כש, ומעבר ל, לעצם האסתר הזה, הוא גם חוסם כביכול, או לא כביכול, חוסם, יוצר איזה מסך שחוסם את התפילה מלהגיע אליו. סקות הבענן לך מעבור... תפילה, או קודם לכן הוא אומר, סתם תפילתי. כן, זה, אתם מבינים ‫שמעבר לסבל עצמו שמתואר אה, במגילה בכללותה ובפרק הזה, יש כאן איזו העצמה של הסבל הפנימי, של הקושי העצום ל, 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 למסגר או למשמע את הסיטואציה הזאת בדפוסי המחשבה המקובלים. אה, ב, ‫של תמונת העולם הדתית המקראית. כן, ‫פחד ופחד היה לנו השט והשבר, ‫פלגי העיני, מים תרד עיני על שבר בת עמי. ‫התגובה אולי ה, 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 הישירה, היחידה האפשרית לדבר הזה ‫היא תגובה של בכי, של העין עצמה כביכול, כן, ‫הופכת לפלגי מים לדמעות. ונקרא עוד שני פסוקים, איני נגרע ולא תדמה מעין הפוגות עד ישקיף וירא אדוני משמיים. זה הפסוק שמופיע, שני הפסוקים שמופיעים כאן בתחתית השקופית, איני נגרע ולא תדמה מעין הפוגות עד ישקיף וירא אדוני משמיים. כלומר, העמדה היחידה שלפחות בפסוקים האלה אה, מתאפשרת היא עמדה של זעקה, מחאה, קינה, בלתי פוסקת על הסבל הזה, עד שמשהו במסך הזה ייקרה, משהו ייפתח, ובכל זאת האל יעשה נוכח, האל יעשה רואה, משקיף, וההשקפה הזאת של האל, אם האל יראה את הדבר הזה, אין, אז סוף סוף הוא, הוא בוודאי... אז לא תהיה ברירה, כן? אז הוא כן יתערב, אבל בינתיים ישנו איזשהו מסך, כן? גילום מקראי מאוד מאוד חריף של תודעת ההיעדר, שהיא ממש כפצע בנפשו של האדם המאמין. הפיוט שנמצא כאן בשקופית הוא פיוט, סליחה, מגניזת קהיר, ‫שפורסמה... על ידי חוקר הפיוטה, פיוטי הגניזה הדגול החלוצי מנחם זולאי. והפיוט הזה לוקח שלוש מילים מן הפסוק הזה במגילת איכה, כן? עד ישכיב וירא, והופך אותם למין פזמון חוזר, למין רפרן בסוף כל אחת מן היחידות. עד ישכיב וירא, עד ישכיב וירא. כלומר, אנחנו חוזרים וקוראים, חוזרים, ‫ומביעים את הסבל, את המצוקה, מתוך ציפייה מתמידה, בלתי פוסקת. לא מוותרים על הזעקה הזאת עד שמשהו ישבר, ישתנה כאן, עד שהאל בכל זאת יפגין את נוכחותו. אבל מה המציאות שהוא מתאר כאן? המציאות שמתארת כאן היא מתכתבת עם מצב היסטורי, מצב היסטורי שהמשורר הוא כהלו, על הנמענים של הפיוט הזה במשך הדורות, יש כמה וכמה העתקות שלו בגניזה. המצב ההיסטורי שהם חווים. בואו נעבור על הדברים ‫ונראה מהם מה, מה הקואורדינטות של מצב הדברים הזה. יעצו בי גורי חזיר וגם פרא, יום יום להתגרה עד ישיב וירא. כן, גורי, פרה, להתגרה, ירה, זה החרוז של המחרוזת הפותחת. ‫מהם מה גורי חזיר וגם פרה? אז כאן יש התייחסות לשתי האימפריות הגדולות או לשתי הדתות הגדולות ששולטות, שתחת ת, שלטונן נמצאים אה, יהודי אה, ימי הביניים, רובם ככולם. הנצרות מכאן, שמסומלת כאן בחזיר, כן, יש מסורות מדרשיות שקשורות לזה, וכמובן גם אכילת החזיר שקיימת אצל הנוצרים, היא מן הסתם משתלבה עם הסמל אה, אה, הזה. ומצד שני הפרא, כן? אתם אולי זוכרים שנאמר על ישמעאל בספר בראשית שהוא יהיה פרא אדם. אז החזיר והפרה הם שניהם, כן? שתי המלכויות שבעצם אומר הפייטן מתגרות בי, וכמובן הלשון אני כאן מייצגת את העם בכללותו, הן מתגרות בי, הן רודפות אותי יום יום מכאן ומכאן. ולאורך כל הפיוט כולו, אנחנו נקלעים פה בכף הקלע, בין זה לזה, בין זה לזה, כלומר, בין הנצרות לבין האסלאם, כש, כן, בתור השלישי, בכל מחרוזת כזאת, הוא נפתח במילה ואני. אני, כלומר, ישראל. מה אני? איפה אני לעומת הדברים האלה? אז בואו נעבור על הדברים ונאמר עליהם ככה. ‫איזה... איזה... איזה... מה... ננסה להגדיר מהי העמדה שעולה מתוך התיאור הזה. אותי זה מיירא, וזה בי חץ יורה, ואני איני לבורא, עד ישקיף וירא בי זה מתעבר, וזה עליי מתגבר, ואני לישעו מסבר, מקווה, עד ישקיף וירא גבולי זה יורש, וזה על גבי חורש. ואני לאל דורש, עד ישכיב הירק. גבולי זה יורש? כלומר, זה, אחד מן המתוארים כאן, שוכן בגבולי, כלומר, שולט על ארצי, על ארץ ישראל. למי הוא מתכוון בדיוק? האמת שזו שאלה שכרוכה ב... התשובה עליה כרוכה בהבחנה של ממתי הפיוט הזה, כי בשלב מסוים אתם יודעים שהצלבנים כובשים את ארץ ישראל, ואז אולי הזה, גבולי זה יורש, מייצג את הנוצרים דווקא, אבל לאורך רוב ימי הביניים... Uh, השולטים uh, בארץ הם uh, המוסלמים דווקא. אז האם יש תשובה חד משמעית לגבי ממתי הפיוט הזה היא מן העשירית, ה-12 או ה-13? לא, אין תשובה. זאת אומרת, הוא מצייר כאן איזושהי מין מציאות ארכיטיפית שנכונה לגבי כל ימי הביניים. ישראל מיטלטלים, סובלים את רדיפותיהם של הנוצרים מכאן, של המוסלמים מכאן. הם בעלי הכוח הפוליטי. על קהילות ישראל לא שונות. <coughs> ‫דבירי זה נוכל, כנ"ל, כמו שאמרנו קודם, מי שולט בהר הבית, מי, מי שולט בציון. הוא הזה, הזה, וזה אותי מחלחל, ואני תמיד אייחל עד ישקי וירא. הוני זה חומס, וזה אותי רומס, ואני על נפשי עומס, מעמיס, סובל, כן? עד ישכיב וירא. ואותי זה מכה, וזה חולי מדכא. ואני לאל מחכה עד ישכיב וירא. ‫זבולי זה, זה הולם וזה לי רע משלם, ואני כחרש כאילם עד ישכיב וירא. חפזוני כל אל, כל אלה. ואין ידי לאל, אין לי כוח ל... כן? ואני אקווה לאל עד ישכיב וירא. תבחוני ואספה, אכלוני בכל פה, ואני באדוני אצפה עד ישכיב. וירד. אז זו לשון הפיוט שלפנינו והוא מצייר כאן בעצם איזשהו סוג של משולש שאחד הקודקודים שלו מפוצל, כן, הקודקוד של האויבים הוא מפוצל, יש זה וזה, הנצרות והאסלאם, קודקוד אחר, ישראל, קודקוד אחר, האל, מי שפעיל כאן, כל הפעלים האקטיביים, כן, שלא מדברים על איזה, על עומס, מחכה מסבר, אלא עשייה, כן? מתעבר, מתגבר, מכה, הולם. כל הפעלים האקטיביים מוסבים על זה ועל זה, כלומר על האויבים, על הנצרות ועל האסלאם. ישראל סובלים, ישראל מתענים, הם מצפים למי לאל, הקודקוד השלישי ואיפה הקודקוד השלישי. אפשר לומר שהקודקוד השלישי איננו נוכח. החזרה החוזרת ונשנית על המילים עד ישכיב וירא בעצם משקפת את ה... תודעה, את התחושה שבמציאות הזאת, במציאות הזאת שישראל נתונים ביד אויביהם, האל איננו מתגלה, האל ממש ממש נסתר, כן? אז למרות האופי כביכול החזרתי והפשוט יחסית, אני חושב שהפיוט הזה מבטא בצורה מאוד חריפה את, ה... את ה... מצד אחד מידה של אמונה, תקווה שאיננה... שלא לא מוכנים להפסיק לאחוז בה למרות המכות שחוזרות וניחתות, אבל מצד שני גם תודעה מאוד חדה של העובדה שהאל, האל, אם לומר את זה באופן בוטה, איננו בשטח, הוא, הוא, הוא כן בנקודה מסוימת, אנחנו מקווים שהוא כן יבוא, אנחנו מצפים, אנחנו לא פוסקים מלצפות ואנחנו נמשיך לזעוק עד כן ישקיף וירד. הפיוט הזה, כבר אמרתי את הדברים אבל נחדד אותם אם כך, מתכתב עם איזושהי מציאות היסטורית, אבל הוא מתכתב עם מציאות היסטורית בקווים מאוד כלליים, בקווים מאוד ארכיטיפיים אפשר לומר, כלומר, זה דבר שרלוונטי לומר אותו בכל סיטואציה שהיא בימי הביניים, כאשר יש עוינות מצד האסלאם ומצד הנצרות וקהילות ישראל מפוזרות ביניהם, הוא רלוונטי לכל את וכל, ‫לכל עונה, גם אם נגיד בתקופה מסוימת יותר טוב, בתקופה מסוימת פחות טוב, כמובן שמן הסתם התחושה שהוא נכתב אל נוכח סבל, אל נוכח מצוקה. אבל אין כאן איזושהי נקודת אחיזה מאוד מאוד ספציפית, אלא אם כן אנחנו ננסה אולי לגזור מסקנות מהאופן הספרותי שבו הוא מעוצב, ‫כלומר, זה לא יכול להיות טקסט ממש מאוחר, אין בו משקל וכן הלאה, אלה שכולים ספרותיים. ‫אבל מבחינת, ה, מבחינת תמטית, אין כאן איזשהו עיגון בנקודת... הווה מסוימת. שונים הדברים בטקסט הבא שנביט בו, שהוא טקסט מיוחד מאוד משל משורר מיוחד מאוד, ‫הפייטן הגדול יוסף אבן אביטור, שבכתבי היד של גניזת קהיר מכונה לפעמים יוסף בן שתנ"ש. ומי שיציץ בכתב היד, בצילום של כתב היד מגניזת קהיר שאנחנו רואים לפנינו, יבא את הכותרת קינה, כן, זה נון ה מחוברות כאלה, קינה לרבי יוסף בן שטנש, מה משמעות השם, שאלה בפני עצמה, לא נעסוק בה כרגע, זצ"ל, זכר צדיק לברכה, כלומר כתב היד הזה מועתק כבר לאחר פטירתו. יוסף היא בן הביטור, משורר דגול, מרתק, אני בספרי אזכרה מזמור עוסק בפיוטיו, במכלול פיוטיו שמבוססים על מזמורי תהילים ויש הרבה מה לדבר על יצירתו באופן כללי, אנחנו לא נעשה את זה היום אבל חשוב לזכור שהוא באמת משורר מקורי מאוד ופורה מאוד עם ביוגרפיה מאוד מעניינת גם כן, הוא נולד בספרד, אפשר למקם אותו בדור השני של משוררי ספרד אחרי דונש ‫הוא מנחם כמובן, אבל עוד לפני, ‫שמואל הנגיד והבאים אחריו. ובשלב מסוים בביוגרפיה שלו הוא נאלץ לעזוב את קצה מערב, את חצי איי ברי, ‫הוא מגיע מזרחה, כן? ‫הוא משתכן כנראה במצרים, אבל יכול להיות שהוא גם היה תקופות מסוימות בארץ ישראל, בסוריה, איננו יודעים בדיוק. אנחנו כן יודעים שהוא היה כאן במזרח, גם בזכות זה שיש לנו כמה כתבי יד בכתיבת ידו. שנשתמרו בגניזת קהיר. והטקסט הזה, היצירה הזאת שמיד נקרא את רובה, הוא שייך לשלב מאוחר של יצירתו. הוא נכתב כאן במזרח, כן? ‫והוא גם, בניגוד לרוב יצירתו של אבן הביטור, אם כן נסתכל על ההיבט הספרותי, הוא שקול במשקל הספרדי המפורסם, ‫המשקל הכמותי, משקל היתדות והתנועות, למי שמכיר. אז בואו באמת נקרא, נתחיל פשוט לקרוא את, ה, את הטקסט עצמו. לפניכם ההדפסה שלו, שוב מספרו הגדול של שירמן על השירה העברית בספרד ובפרובנס. סליחה, אמרו לי שאתמול קצת השתעלתי, אז אני משתדל... Okay. בכו אחי, בכו אחי, וגם ספדו עלי ציון ברוב המון. לבכות על ציון. לכאורה, יכול להתאים לבכי על החורבן. ‫כי נעל תשעה באב, ‫אך אנחנו מוצאים את הפיוט הזה בין פיוטים לתשעה באב. ‫בכו אל אחי וגם סיפדו עלי ציון ברוב המון, כמו מספד הדד רימון ‫ויושיע ונו המון. ‫מספדים, כן, לא ניכנס כאן לרקע הספציפי, אבל אלה זה דוגמאות מן המקרא למספדים ברוב עם יוצא דופן. כלומר, יש פה משהו לשאת עליו בכי גדול. הפתיחה הזאת הייתה יכולה להיות פתיחה לאיזושהי... קינה לתשעה באב, שאפשר לומר גנרית, אבל התיאורים שבאים לאחר מכן הם חריגים, הם יוצא דופן. בחור רכים, מעונגים, יחפים, ייר, מסון, קוצים. כלומר, אנשים שרגלם לא... כן, מתענג ומרוח, מעולם לא דרכו על, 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 על הארץ בכף רגל חשופה, כעת הם יחפים ודורכים על קוצים. לחושים איש אבו מים. ולהם יכתבו עצים. כושים? כושים אנחנו לא זוכרים אותם כל כך מסיפורי החורבן וגם לא מדובר כאן בינתיים וגם לא בהמשך על חורבן הבית. מדובר על איזשהו אסון, התנפלות, התעללות של המון בקהילות שיושבות בציון. בכו על איש אשר עושה עלי עבדות ולא נוסה, הכריחו אותו הפכו אותו בכפייה לאבן, והוא מעולם לא עשה דברים, לא, לא, לא התנסה בעבודות מפרחות כאלה. ‫ויאמרו לו, סבול, גם סע, ולא יכול, שאת מסע. כלומר, אדם שאיננו מסוגל ומתעללים בו, מטילים עליו עבודות שונות. בכל אישים אשר רואים ביניהם המהוללים, אשר בפז מסולאים ביד כושים, מחוללים. שוב, כושים, והמילה מחוללים, שיש ברמז לאיזושהי... פגיעה מינית, אכן, הדברים האלה אכן אה, אה, מופיעים במפורש בהמשך הפיוט הזה, יש כמה מחוזות שלא הבאתי. ושוב העניין הזה של כושים, כן? בכו עברים אשר נעו בתוך ציון מגואלים בדם הרות מבוקעות, נשים הרות שביקעו כן, את בטניהן, תיאורים קשים ביותר של ממש מעשה זוועה, שלצערנו מזכירים לנו גם דברים ששמענו. ו... על, על מאורעות, כן, המאורעות שמחת תורה תשפ"ד, בדם הרות מבוקעות ודם סבים ועוללים, ואני מדלג לסוף הפיוט הזה, כן, גם הוא, אתם רואים אותו פה בהעתקה מן הגניזה, כשהמילים בכו אחי חוזרות אחרי כל יחידה ויחידה, איזה קריאה לציבור להשתתף בבכי, בכו על המנופצים, ליום רעה מקובצים, אנשים שהתקבצו, שהסתתרו באיזה מחסה כן, מפני יום הרעה, אבל אותם אויבים אכזריים תפסו אותם שם, כן, ניפצו אותם, ניפצו את המחסה, ועל דלים ואביונים, מעושקים, מרוצצים, וכאן אנחנו מגיעים לבתי הסיום של הקינה הזאת, שהם חריפים ביותר. בכו בכו לחיינו, ואל תבכו למתינו, למענקי היות כהם בכל עת תאוותנו. תבכו עליך, עלינו, על חיינו, הסובלים תחת החוויה, המציאות האיומה הזאת, אנחנו מתאווים בעצם להיות כמו אלה שמתו והם כבר לא, כבר לא, כבר לא בשטח. הוא מסיים את זה ככה. ולכן לי בנחמה, חברי, אל תהי סובר, ‫עלי כל המשוספים בתוך ציון ואין קובר. סיומה של קינה גנרית, קונבנציונלית, הוא באיזושהי נחמה, באיזושהי תקווה, אני יודע, אפילו עד ישכיב וירא. יש איזו ציפייה שהאל יתגלה. יש איזו ציפייה לגאולת ציון, לתחיית המתים, כל מיני דברים כאלה. אבן הביטור מסרב כאן לקונבנציה הזאת. הוא כאילו פונה, הדובר פונה אל חברו ואומר, אל תנחם אותי. אל תתן לי כל מיני ציפיות לעתיד, אני מסתבונן על כל אלה שנהרגו בציון מבלי שיקברו. טקסט חריג מאוד, אנחנו כבר מתקרבים לסוף הזמן ואולי ישנן שאלות אבל אנחנו רוצה לסגור את המעגל, טקסט חריג מאוד שהשאלה היא מהן הנסיבות ההיסטוריות שמשתקפות בו. החוקרים דנו על כך והמסקנה שהגיעו אליה, מסקנה אני חושב מאוד משכנעת, היא שמדובר ביצירות, ביצירה שנכתבה לפני אלף שנים כמעט בדיוק, אלף עשרים וארבע, אחרי תקופה מאוד ארוכה של אי יציבות במרחב שלנו, בארץ ישראל, כן, ההיסטוריון משה גיל מדבר על מלחמת 60 השנה, כן, מצד אחד ישנה, ישנו השלטון הפאטימי במצרים, שלטון מוסלמי, שעקרונית שולט בארץ ישראל, אבל יש כל הזמן ערעור על השליטה שלו מצד שבטים שונים, שבטים בדואים, שגם יש להם איזה רוח גבית מצפון, מהביזנטים הנוצרים. והיו כל מיני אפיזודות כאלה, אבל ב-1024 לאחר הסתלקותו אה, אה, כן, של, של, אה, אה, של השליט הפאטים מהידוע על חכים הראשון, אה, יש התפרצות מאוד חריפה של הבדואים הללו, של בני ג'רח, אה, ובאיגרת מן הגניזה יש תיאורים שממש מתכתבים ממה שאנחנו קוראים בפיוט של ליבן הביטור, בקינה הזאת, כן? <clears throat> מוקד אגב והסבל היה ברמלה, ברמלה, בארץ ישראל, אבל אבן הביטוי חוזר ומדבר על ציון שיכול להיות שמשקפת ספציפית את ירושלים, או אולי גם את ארץ ישראל בכלל. אומר ככה גאון, אני קורא בדילוגים, הצרה הוקרת לכל וימותו אנשים ונשים מן המכות, מן האימה, מי שהשליך עצמו בבור, ונשתבשה כל ארץ ישראל בגייסות, רגוזים ופחודים לילה ויומם ומצאונו, שימו לב, צרות רבות ורעות אשר לא נראו כמותם בארץ ישראל ובמלכות ישמעאל. כלומר, מאז, כבר, כן, 400 שנה מאז שהערבים שולטים כאן, לא היה כדבר הזה. ושימו לב, יש לנו כאן פה גם איזו התייחסות תיאולוגית. צדיק אדוני אלינו על כל מעשיו, אמנם כי חשך, חשך עלינו עולמנו אולי, למטה מעווננו. כלומר, זה יותר גרוע ממה שמגיע לנו. לא ככה תאינו עשה לנו. גזירה כמותה לא עברה, נקבצו הרב וכל בני קדר, כדי הרבה לרוב, ויחנו על רמלה, יהרגו כל העומד בפניהם, וישבו את הנשים ואת הכבודה, את הילדים, ייסורים, תיאורים קשים מאוד שאתם יכולים אה, לקרוא בעצמכם, ושימו לב במיוחד גם לאימה הזאת, אה, מתו הרבה והוטלו על האשפה ובבורות ובשווקים וברחובות, בבמות ובכנסיות. אה, ‫ויצאו שרית בני רמלה לגולה רעבים, ‫והוא מת רוב כל הנמלטים. התיאורים החריפים האלה ממש ממש... אה, מסתבר שהם הרקע ההיסטורי. המציאות הזאת היא הרקע ההיסטורי לקינתו של אבן אבי וההתייחסות ‫וההתייחסות לכושים, ‫זה כנראה כינוי לאותם בני ג'ראח, ‫השבט הבדואי הזה, ‫שמוצאם היה מדרום חצי ערב ‫והתאפיינו באור כהה מאוד. ואנחנו אכן מוצאים בגניזה פיוט נוסף. שיר פיוט, כן, שהתפרסם על ידי עזרא פליישר ותומך באמת <coughs> בעיגון הזה של קינתו של אבן הביטור, שיר של אדם, כן אני מיד מסיים, שיר של משורר פחות מוכר, מנחם ברבי יום טוב החזן, וגם הוא במילים ספורות מתאר את הסיטואציה הזאת. הוא קורא לנקמה והוא למעשה נכתב כמה שנים לאחר מכן, לאחר שבעצם הפאטימים Uh, כן, הצבא הפתימי גובר, uh, מביס את, את אותם שבטים. יא uh, יעפילם, שלם גולם, על נתיתלם, שוכן שמיימה, תור להם פועל, כלומר תזכור מה שהם עשו, השכם כוס רעל, בני ערבים כושים נתערבים, הרבו מכאובים ועשו כל זימה, הצרו חומות בפחד מלחמות, הציקו נשמות אדם ובהמה, כן במהרה לבני חבורה, זה כינוי לבני ג'רח, ג'רח בערבית זה פצע, חבורה, יעשה נורא, באלף, בהם נקמה, ‫הנה ביומם, מרום יחרימם, ושמו יתרומם בפי כל נשמה. אני מבין שצריך לעבור לשאלות, אז נעצור כאן. ואנחנו בשיעור הבא רק אוסיף, ‫מחר אנחנו נדבר על טקסטים אחרים, מרתקים שייתכן שגם אותם צריך לקשור לאותה, לאותה מציאות מחרידה של לפני אלף שנה בדיוק. טוב, שאלות? אני רואה כאן שאלות מאתמול. השאלה אם יש שאלות מהיום. מהיום. כן, אז יש כאן שאלה או אמירה, לא ברור לי בדיוק, כן, ‫שבעצם מחזירה אותנו לנושא של תורת הגמול. הרוע שנעשה על ידי אדם הוא הבחירה החופשית והקדוש ברוך הוא לא מתערב. אז שוב, יש כאן איזושהי מסגרת יסוד קונספטואלית שאמורה לעבוד, כלומר, אבל, אבל כאן נכנס אולי מושג הפרופורציה. עצירת גשמים, בצורת, קשה, סבל, אנשים מתפללים, זועקים, לא נענים, בסדר, אולי את זה אפשר עוד להכיל, אבל זוועות כאלה, כפי שאנחנו אולי זוכרים ממה שראינו, כפי שאנחנו קוראים <coughs> בתיאור הזה של אבן הביטור, שאמר לי תלמיד חכם אחד ש... שעיין בקינה הזאת, שממש יש איזו תחושה שהפייטן היה בקיבוץ בארי בשמחת תורה, האם את זה אפשר להצדיק באמצעות אמירה, כן, טוב, בחירה חופשית והקדוש ברוך הוא לא מתערב? מסתבר שגם היום וגם אז יש אנשים שקשה להם עם זה, קשה להם עם זה והקושי הזה בא לידי ביטוי חריף, נדמה לי, בקינה שראינו, ששימו לב, הסבל מתואר כאן בלי כחל וסרק והאל בכלל איננו נזכר. ממש התגלמות של הסתר פנים. יש עוד שאלות? האם ידוע על אנשים שאיבדו אמונתם בעקבות זוועות? האמת, שאלה מרתקת. אני לא... תראי, אני כן פונה לרבקה. אנחנו כן יודעים על אנשים שהמירו דתם. בעקבות פרעות שונות, התאסלמו וכן הלאה. יש לנו המקרים המפורסמים באשכנז של ימי הביניים, שאנשים שנטלו נפשם בכפם, התאבדו, אפילו הרגו את בני משפחותיהם, מתוך עמידה על קידוש השם, והעדיפו את זה על התנצרות. אבל גם בעולם הנצרות, ואולי יותר מזה בעולם האסלאם, אנחנו מכירים לא מעט מקרים שבהם אנשים מתאסלמים, לפעמים מתאס... לנוכח רדיפות, לפעמים חוזרים בהם מתאסלמותם. האם זה אומר שיש כאן איזה ערעור של האמונה שהביא אותם להחליף, להמיר את דתם לאסלאם, או אולי איזו תגובה פשוט של ניסיון הישרדות? נדמה לי שהאופציה השנייה היא יותר נכונה. ‫אני, ברש... ברשותך, רבקה השואלת, מחזיר אותך לפיוט שראינו. אני לא חושב שאיבן אביטור איבד את אמונתו ‫במובן כזה דקלרטיבי, רשמי. הצהרתי, אבל הוא כותב כאן שיר שלם, פיוט שלם, קינה שלמה שהאל בכלל לא נזכר בה, אפילו לא בהתרסה, אפילו לא בשאלה, שום דבר. נראה לי שבעצם הבחירה הזאת שלו, לממש ככה את, ה, את, את תחושת ההיעדר בתוך הטקסט, הוא לא מאבד את האמונה, אבל הוא משקף איזו תחושה של אה, אה, אובדן, אובדן יכולת Uh, אני מנסה לנסח את הדברים, אובדן יכולת לקבל את זה שהאל נוכח במציאות כשאתה uh, uh, רואה לנגד עיניך זוועות כאלה. כן. צריך לזכור כמובן שהאמונה באל כסיבת הסיבות, זה חלק מתמונת הקוסמוס בימי הביניים, כמעט שקשה, שקשה uh, uh, להעלות על הדעת uh, אדם שאומר אין, ‫אין אל. האל אולי לא נוכח, ‫האל אולי נהדר, ‫אולי יש אל כזה, אולי יש אל אחר, ‫אבל אמ�, כן. ‫והאם השימוש ב... ‫אני לא לגמרי הבנתי את השאלה, ‫את השאלה, אלוהינו, אלוקינו, ‫כן, הקיצור אלוקינו, ‫זאת אומרת, השימוש בצורה אלוקינו ‫פשוט בא להימנע כאילו ‫מלומר את השם המפורש. ‫ממה שאני רואה, ‫אנחנו סיימנו פה את השאלות, נכון? אז אני מודה מאוד לכל המשתתפים. ומחר אנחנו נפנה לעיון ממוקד בסדרה מיוחדת במינה של פיוטים, שנכתבת פחות או יותר באותה תקופה, והיא ניכרת בתעוזה יוצאת דופן בפנייה שלה אל האל, אל נוכח, אל נוכח המציאות הבלתי נסבלת. אז מחר... הפירוט יבוא מחר. תודה רבה.